קיבלתי קובץ במייל. אני מעביר אותו ל-incoming.co.il. ככה אני אקבל אותו לתוך המערכת, ואני אוכל לשלוח אותו לחתימה. הנה הוא פה נמצא למטה. אני מסמן את מה שאני רוצה לעשות. מסמן את המיקומים לחתימות. ומכאן אני ממשיך ממש כרגיל, כאילו שהעליתי את הקובץ מתוך ספרייה במחשב. ממלא את שם המסמך. רוצה לשלוח לטלפון ולדואר. לוחץ הבא, שלח עכשיו. והמסמך נשלח לחתימה.